איך נודע לכם שהגרמנים הובסו? זאת אומרת שהאמריקאים והאנגלים שולטים בשטח. כן, אנחנו לוקחים רדיו, שומעים, אפילו אסוך. אבל אפילו אסוך. יום אחד היה יום שבת בחודש אפריל, ויום שבת אנחנו הלכנו, בכפר אין הרבה אנשים, עושים טיול, אני בדודה של אמא שלי, היא בלונדינה יפה מאוד. ופתאום עבר טנק ומשהו עשה ככה. ואנחנו פחדנו, אפילו ראינו חיילים, לא מתלבשים כמו החיילים השניים, אבל... והלכנו מהר, ודוד שלי אמר, אל תדברו איתם, אולי זה גרמנים עושים לנו משהו. חכינו, פתאום היה אחד, שתיים, שלוש, מהבוקר עד הערב, טונק, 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 מלא טונקים. ובאינו, הם מדברים, דוד שלי מדבר אנגלית, והוא אמר, זה אנגלים. איזה שמחה, איזה... באמת. בואי תשתפי אותי בשמחה, כאילו אני רואה על הפנים שלך שאת זוכרת כמה שמחתי. כן, הייתי שמחה מאוד. מה זה בשבילכם שהאנגלים ניצחו? כן, כן, עוד מעט נגמרה, חשבנו ככה, אפילו מונטגומרי, ג'נרל מונטגומרי, בא בעיר שלנו. היו מלא אנגלים, צרפתים, אמריקאי, כמה מאוסטרליה, כמה יש מנובל קלדוני, כולם מדברים אנגלית. חיילים ארץ ישראל, אם ראיתם? לא, אף אחד. ראית רק בכתובת, היה לי ספר אחר כך, אחרי המלחמה, הייתי גרופ דה בריגאד ריף. כן. אז יש התרגשות ושמחה. כן, באמת, הייתי שמחה מאוד. אני אין כמו... יהודים, אנחנו מחפשים רק יהודים, באמת. אבל מה לעשות? היה קשה מאוד. אבל ברוך השם, עכשיו אין לנו מה להגיד. יש לנו משפחה טובה, ילדים טובים, כולם חכמים, טובים, באמת. זה, יש לי נכדים, אני אוהבת את כולם. אני רוצה ככה לסיום הפרק של המלחמה, באמת, לשמוע ממך. כשאת חושבת היום, הייתי ילדה בת 12, בת 14, סליחה, כן. בשנת 42, כן. היית בחורה צעירה, כשאת חושבת על התקופה הזאת, זה משהו שזכורים כל החיים? כן, אני חושבת, יש דברים אנחנו לא שוכחים. זאת הייתה חוויה קשה, מפחידה. קשה מאוד, קשה מאוד, באמת, מפחד. אנחנו אפילו רחוק, אבל שומעים הפצצות. אחד חושב, אולי זה אני הולכת, אבל אין לנו ברירה. אחד יתפלל. יצא שהגיעו אליכם לטוניס. פליטים מאירופה, למשל מאיטליה. לא, באו פליטים לטוניס, פליטים מטריפולי. תחפל לטריפוליטה? הרבה הרבה מטריפולי באו. מי יש לו משפחה? טריפולי מלוב? כן, לוב של קדאפי. מי יש לו משפחה, הוא קרוב, יכול לבוא. באו הרבה הרבה מטריפולי, רק זה. ומה הם סיפרו? היו עשירים מאוד. באו עם כסף שלהם, נשארו, עד באו, מתי באו אנגלים, הם חזרו לטריפולי. אז נגמרה המלחמה, ואת ילדה בת 14, התנועת נוער ממשיכה, יש ביתר, יש פעילות ציונית? יש, אבל לא היה לי כל כך הרבה זמן. זה, אני עוזרת הרבה לאמא שלי ואחים שלי, ואחר כך. המלחמה נגמרה, סידרנו הכל, ברוך השם, לאט לאט, אבל... אתם צריכים לבנות את הבית מחדש? לא, לא, לא. אה, זה הבית בשכירות, לבית אחר. נכון. הלכנו לבית אחר, אבל יש זיכרונות לא הולכים מהראש, באמת. לפעמים אני חושבת, איך היה, אבל ברוך השם, אלף פעמים, אין לנו מה להגיד.